Im lech Hashem le'olam elokeich tzion, ledor vodor halleluko. Ledor vodor nagid godlecho, ulenetzach netzochim kedushoscho nakdish, veshivacho elokeinu mipinu le'yom ushli olam vaved. Ki ke'el melech godol, vekodoshoto. ובכן, תן פחדך השם אלוקינו על כל מעשיך, ויאמוסך על כל מה שבורא עשה, ויראוך כל המעשים, וישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם הגדו אחס, לעשות רצונך בלבב שלם, כמו שיודענו השם אלוקינו, שהשלטון לפניך, אייס ביודך, וגבורה בימינך, ושמך נערה, הקומה שבורסו. ובכן, תן כהבוד השם לימך, תהילה לרעך, וסקוותי ולדרשך, ופיסך הן פה, למה יחלים לך? שמך לירצך, וסוסי לירך, וצמיח סקלת לדוד עבדך, וריחס נלבן ישעי משיחך, במהרה ויומנו. ובכן, צדיקים יהירו וישמחו, וישרים יעלוזו, וחסידים ברינו יגילו, ויילוס תקפוץ פיה, וכל הרשע כולו כעשן תכלה, כי סביר ממשלת זדון מן הארץ. ושים לך, אתו השם לבדך, כל מעשיך, ויציע משכן כבודך, ובירושלים עיר קודשך, ככוסו בדברי קודשך. ים לך השם לעולם אלוקיך ציון, לדור ודור, הללוכה. קדוש אתה ונוירו שמך, ואין אליה מבלודך ככוסוף, ויגבה השם צבקוס במשפט, והוקל הקדוש נקדש בצדוקו, ברוך אתה השם, המלך, הקדוש. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת ועשונו ורציסו בנו, ורוממתנו מכל הלשונו, וקידשתנו במצווה שך, וכן אהבתנו מלכינו לעבוד עשך, ושמך הגדול והקדוש, עלינו קרסו. ותיתן לנו השם אלוקינו ביהבו, אס יום הזיכרון הזה. יום תרוע מקרא קדש, זכר ליציאת מצרים. אלוקינו מלכנו ויבוסנו, יעלה ויבוא ויגיע וירואה וירוצה, וישמע ויפוקד, ויזוכה זיכרוננו וקטננו, וזיכרון אבסנו, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים עיר קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפני תולדותי ולכינו לחסד רחמים, לחיים ולשלום. ביום הזיכרון הזה, זוכרנו השם אלוקינו בוי לטובו, ופקדנו בוי לברכו, וישיענו בוי.
Ovid vayishuv rachvim chuschanin vrachim aleinu v'yashienu. Ki elecha v'einenu, ki kem elecha hanun, v'rachum ota. Elaykeinu v'elaykev, yavayseinu. Meloich al kol ha'olam kuloi b'chvay devecha. Finase ha'kol ha'oretz b'korecha. V'hoifa b'hadar g'yoynu zecho al kol yoshvei sevei latzecho. V'heyeda kol po'ul ki atov v'yaltoi. V'yovin kol yotzur. Ki atov yetzartoi. V'yoymar kol asher neshomo b'yapoi. Hashem eleke yisro v'yamelech. Umalchusoi bakom shalo. Kadeshenu b'mitzvaisecho. V'sein chalkenu b'sairosecho. Sabeyenu mituvecho. V'samecheinu v'yishuosecho. V'taheli beinu liyavdacha b'yemes. Ki ato elokim emes. Udvarcho emes. V'kayom lovad baruch ato Hashem. Melech al kol haaretz. Mekadesh. Yisroel v'yoyim hazikaron.